קריית ים, ניאגרה יולי 80, צרה. נבדוק, פה אני רואה שהגשר מנותק, נבדוק מנגנון, נבדוק מצוף, נבדוק את הכל ונעדכן בהמשך. טוב, בהמשך סרטון אנחנו יכולים לראות את הנזילה הזו. החזרנו את הגשר למקום, נעלנו אותו, המצוף לא עוצר, נחיץ מצוף. נעדכן. טוב, החלפנו מצוף, כרגע המצוף עצר, אנחנו יכולים לראות שכאן אין נזילה, אבל מה שאנחנו יכולים לראות פה זה את השבר הזה של הגשר מנופים. ברגע שהלקוח ילחץ, מה שיקרה זה יתנתק. אתם רואים את השבר פה? השבר הזה הקטנצ'יק הזה מצריך החלפה שלו. טוב, המצוף עושה את העבודה, מנגנון משום מה נתקע לנו למטה, אנחנו לוחצים, ניתן לו רגע למלא, יש עקימה, אבל משום מה הוא נתפס. בואו נראה מה הסיפור, את המנגנון לא הוצאנו, היה נראה שהוא תקין בהתחלה. בואו נראה רגע, מצוף עכשיו ניתן את הפעולה. אוקיי, המצוף סיים את הפעולה, אין נזילה, ואנחנו עכשיו נעשה הדחה. את המנגנון החוצה, נראה בסדר. גם גומיה אולי קצת עקומה, אבל זה לא משהו מייצר את הנזילה. בואו נראה מה קורה לי. בואו נראה גם בסדר. בואו נראה מה הסיפור. טוב, מנגנון יצא החוצה, אני החלפתי פה את הגומייה כי כבר הייתה קצת בזווית, העדפתי כבר להחליף. האוזניים האלה כנראה שהיו עקומות, זה מה שיצר את התקיעה של המנגנון. כמו שאתם רואים עכשיו, החלפתי אותו ועכשיו הוא חוזר יפה מאוד. אוקיי, אז אנחנו מתקדמים ונראה מה נעשה עם הלחצן. טוב, מכיוון שאין לנו אפשרות לעזור ללקוח פה עם הדבר הזה, אז אנחנו נצטרך לשים לו לחצן חדש בצבע ניקל, אין הרבה ברירות. כמובן שהוא מגיע עם כל הסט, כל חדש, ונשאר את זה ללקוח. טוב חברים, אז חזרנו מה שנקרא לבסיס של העבודה שלנו, להגיע תמיד חלקים מקוריים,